אז עכשיו אנחנו נדבר על אלגוריתמים שהם קשורים לפלייסמנט, ונתחיל עם רנדום פלייסמנט, ואני רק רוצה שוב פעם להזכיר שהרבה נלקח מתוך הקורס של רוב רוטנבר, שאפשר למצוא אותו בקורסרה או באוניברסיטת אילנוי. קורס מעולה, שווה לכם לראות, אני נותן לכם סיכום קצר בכמה דקות של מה שהוא עושה, נראה לי שזה יסביר לכם פחות או יותר מה שקורה. אוקיי, אז בואו נדבר על הבעיה מבחינה אלגוריתמית. אז יש לנו נטליסט, אוקיי, יש לנו תאים בגודל מאוד מסוים, הם קטנים, הם סטנדרטים, הם יודעים להיכנס לתוך הסייטים שלנו, ואנחנו צריכים למצוא את המיקום המדויק של של התאים האלה, כשהמטרה שלנו זה לצמצם למינימום את השטח ואת ה-wire-length. בעצם wire-length ושטח הם די דומים אחד לשני, אנחנו רוצים שאורכי החוטים יהיו מינימליים. אורך החוט הכולל בתוך כל הסלט הזה של המיליוני גייטים יהיה מינימלי. זה בעצם ה-cost function העיקרי שלנו. אוקיי? אז בסדר, זה מתאים לנו לכל הסטנדרט של design methodology, זה לא מתייחס לדברים כמו hard macros, ואם אנחנו לא שמים את הדברים בתוך rows, אבל אפשר לטפל בדברים האלה בנפרד. אוקיי, ומה עוד? כל הסטנדרט של זה אלה, יש להם גובה אחיד, אפשר גם להרחיב את זה לטפל בדברים לא אחידים כמו double height cells או סייטים נוספים. יש כל מיני נקודות שהם fixed, הם נמצאים במקום קבוע, כמו ה-IOs, ה-ports שנכנסים לנו לתוך התאים, או ה-hard macros השונים, ומה שמחבר אותנו זה edges, כל מיני חוטים כאלה או אחרים, והמטרה שלנו זה באמת לצמצם את שני ה-cost components האלו, area ו-wire-length, אוקיי? אז wire-length minimization אומר, בוא נספור את כל החוטים האלה שמחברים לנו את הגייטים בדיזיין, ונגיע לערך מינימלי, אז זה אחד מה-cost components, אבל הזכרתי כבר קודם שזה לא מספיק, אנחנו גם צריכים לוודא שהדברים האלה יצליחו להתחוות, ולכן יש לנו cost component נוסף נורא חשוב שנקרא congestion. Congestion זה הצפיפות או העומס שיש לנו בתוך הראוט בעצם של הדיזיין. אנחנו צריכים לדעת שבאמת אנחנו נצליח בסופו של דבר לחוות את הדברים האלה, וכדוגמה של איך אפשר לבדוק את זה, אנחנו יכולים לחתוך את הדיזיין בכל נקודה, אם זה לאורך ואם זה לרוחב. אנחנו יודעים כמה חיוותים אנחנו מסוגלים להעביר משמאל לימין לפי מספר הטרקים שיש לנו בדיזיין. אנחנו סופרים את כמה נטים צריכים לעבור את הקו הזה משמאל לימין, ואנחנו יכולים לדעת אם זה אמור להיות קל או לא אמור להיות קל לחוות אותו, אם יש לנו congestion או לא, ונדבר על זה עוד הרבה. יש cost component אחר שני, שזה כמובן timing, הconstraint שקבענו קודם, שפחות נתייחס אליו כרגע, נדבר קצת על דברים בהמשך של timing driven placement, אבל בגדול ההנחה היא שאם נקטין את ה-wire length, אז גם הטיימינג יהיה לא רע. אוקיי, אז בואו נתחיל עם מודל מאוד פשוט של ונאיבי של איך לעשות פלייסמנט, ונראה מה קורה ואם זה יעבוד. אז בואו ניקח מודל, כי בכל האלגוריתמים האלה אנחנו חייבים לקחת איזשהו מודל ולהשתמש בזה כנקודת מוצא לכל הגישה שלנו. אוקיי, אז יש לנו איזשהו גריד, מחלקים את כל הדיזיין שלנו לגריד, שלצורך העניין תא יכול לשבת בתוך נקודה כזאת בגריד שיש לו ערך, אם זה במיקרונים או whatever, אנחנו נשתמש סתם ביחידות חסרות ערך, וכל תא יושב בתוך ריבוע כזה, ופינים או פורטים הם נמצאים בקצוות של הגריד הזה, אוקיי? והם קבועים. אוקיי, יש לנו גייט מודל שהוא נורא נאיבי, הוא אומר שכל הגייטים הם באותו גודל, ולכן כל נקודה פה יכולה להכיל גייט אחד, לא קשור אם יש לנו גייטים גדולים או לא, ובהמשך אנחנו נצטרך לטפל בזה ולראות מה באמת קורה. אבל שוב פעם, אנחנו באים בגישה נאיבית וראשונית. אוקיי, ואנחנו חייבים לבוא ולהגיד, לתת איזשהו ערך למטריקה שלנו, והמטריקה שלנו כאמור זה wire length, זה אורך החוטים, אז אנחנו נגדיר משהו שנקרא half perimeter wire length, HPWL, ומה זה אומר? אנחנו ניקח את הנט שלנו, יש לנו פה גייט שדוחף עוד גייט, אז יש לנו נט כאן, אנחנו נקיף
את הגייטים האלה בבאונדינג בוקס, באיזשהו ריבוע מינימלי שמקיף אותם, וה-half perimeter wire length שלהם זה פשוט אורך הצלע הוורטיקלי ועוד ההוריזונטלי. אז במקרה הזה אנחנו מסתכלים ואנחנו לוקחים דלטה X שהגייט הזה יושב בתא 3, הגייט הזה יושב בתא 1, אז 3 מינוס 1 שווה 2, ודלטה Y הגייט הזה ב-4, הגייט הזה ב-1, 4 מינוס 1 3, אז 3 ועוד 2, ה-half perimeter wire length שלנו הוא 5. וזה מטריקה נורא פשוטה, נורא קלה לחישוב, והשאלה הבאה, והיא אומרת, אוקיי, אבל זה לא כל הנטים שלנו, כי פה פשוט היה פאנאוט אחד, מה קורה אם יש לנו פאנאוט יותר גדול מזה, אז בואו נראה, זה גם תומך פה, בעניין הזה, אז יש לנו פאנאוט יותר גדול, יש לנו 4-point net, 1, 2, 3, 4 גייטים יש לנו על הנט הזה, אז אנחנו מקיפים את הדבר הזה בבאונדינג בוקס המינימלי, שמכיל את כל הגייטים האלה, ושוב, אנחנו לוקחים את ה-4 מינוס 1 שווה 3, ו-5 מינוס 1 שווה 4, סך הכל אנחנו מקבלים half perimeter wire length ששווה 7. אוקיי, אז יש לנו את המטריקה שלנו, אנחנו יכולים לבנות אלגוריתם שתומך בזה, אז מה האלגוריתם שלנו? פה יש איזשהו פסאודוקוד לאלגוריתם שלנו, אנחנו דבר ראשון נעשה, for each gate בנטליסט, אנחנו ניקח מיקום רנדומלי, ניתן לו קורדינטה רנדומלי של XY שלא תפוס על ידי תא אחר, ונזרוק אותו שם, נשפוך את כל הלגו שלנו על המשטח. אוקיי, ואז נתחיל ונעשה איטרציות של שיפור. אנחנו פשוט נבוא, ניקח זוג כלשהו רנדומלי של שערים, אנחנו נחליף את המיקומים ביניהם, ואנחנו נסתכל מה ה-wire length, הסך הכל ה-wire length שאנחנו מקבלים. אם שיפרנו את ה-wire length, אז אנחנו ניקח את ההחלפה הזאת שקיבלנו, אם לא שיפרנו, כלומר ה-wire length גדל, אז אנחנו נעשה undo להחלפה הזאת, ונמשיך ונמשיך ונמשיך, עד שאנחנו רואים שהאיתרציות האלה כבר לא עובדות. אז זו גישה מאוד מאוד פשוטה, בסדר? באים עוד פעם, מתחילים עם placement רנדומלי, אנחנו לוקחים את כל הקופסה הגדולה של הלגו שלנו, שופכים את זה על המשטח, ושמים את כל היחידות איפה שהם נפלו, אוקיי? באים אחרי זה ותופסים שני שערים רנדומליים, מחליפים ביניהם, רואים אם שיפרנו או לא שיפרנו את המטריקה שלנו, שהוא half perimeter wire length. אז השאלה כמובן זה, האם הדבר הזה היה טוב? ובואו נראה איזה סוג של הרצה שאפשר לקחת. שוב, כאן יש פה הרבה רנדום וזה מאוד תלוי בדיזיין וכולי, אבל במקרה הזה יש להם איזשהו דיזיין, והווייר לנקס ההתחלתי היה פה מעל 40 אלף יחידות, ואתם רואים שבהתחלה היה שיפור מאוד מאוד גדול של הווייר לנקס עם הסוואפס האלה, ופה זה במיליוני סוואפס שעשו, במיליוני החלפות, וזה השתפר, אבל בסביבות ה-20 ומשהו אלף, זה הגיע לסטורציה והפסיק להשתפר. זאת אומרת, לדבר הזה יש לזה תוצאות מעניינות וסבירות, אבל הם לאו דווקא אופטימליות, או הם בטוח לא אופטימליות, כי מהר מאוד אנחנו נתקעים במה שנקרא local minimum. אז אם אני לוקח משטח תלת מימדי, כשיש לנו משטח בעצם מאוד מאוד, עם הרבה מאוד מימדים, אבל אם ניקח משטח תלת מימדי, אז היינו פה איפשהו על איזושהי גבעה, שיפרנו, והגענו לעמק הזה, וכל מקום שננסה, אנחנו כבר לא נשתפר, אז נתקענו במה שנקרא local minimum. אז השאלה היא, איך אנחנו יכולים להגיע למינימום היותר טוב, או האופטימלי, הלוואי, בתוך כל הדיזיין ספייס שלנו, למשל הנקודה הזאת. אז עולה השאלה, או מישהו בא ומציע לעשות מה שנקרא hill climbing. בואו נטפס על הערים וננסה להביא את המיקום שלנו לפה. אז אנחנו צריכים לבוא ולקחת את הדבר הלא טריוויאלי ולהגיד, אוקיי, אולי לרגע אנחנו בעצם פגענו במטריקה שלנו, אבל בסוף זה יכול להוביל אותנו למקום יותר טוב. וזה מביא אותנו בעצם לרעיון מאוד מרכזי שמשתמשים בו בהרבה אלגוריתמים בעולם בכלל, אבל
ב-EDA, בכל מה שקשור לצ'יפ דיזיין בפרט, וזה נקרא Simulated Annealing. אוקיי? אז אני מקווה שהמילה Annealing נשמעת לכם מוכרת, כי למדנו על זה בעצם במשולבים ובתהליכים במיקרואלקטרוניקה, ואולי גם למדתם את זה במלאם, אז כי זה בעצם מושג מאוד חשוב בכל מה שקשור לכבישים. אז בעצם אנחנו יודעים על כבישים שהמצב האנרגטי הנמוך שלהם הוא כשכל האטומים שלהם מסודרים נורא יפה. אבל אם יש לנו איזשהו קריסטל, איזשהו גביש שהוא מבולגן, אז מה שאנחנו יכולים לעשות זה לחמם אותו. אם אנחנו מחממים את הגביש הזה, אנחנו נותנים אנרגיה לאטומים, ואז הם יכולים לזוז בעצם. וככל שזה יהיה יותר חם, יהיה להם יותר אנרגיה, הם יזוזו יותר רחוק. אוקיי? אבל, ומה העניין? שבהתחלת התהליך, באמת, האטומים יזוזו, ויש סיכוי שיגיעו למיקום שהם באמת רצו להיות, וישארו באזור. אבל לאט לאט אנחנו לא רוצים שהם יעשו תנועות גדולות, אז אנחנו מקררים יותר לאט את הגביש, וככל שהוא מתקרר, האטומים מאבדים מהאנרגיה שלהם, הם עדיין יכולים לזוז, אבל כבר יזוזו למקומות לא כל כך רחוקים. אז זה הרעיון שלוקחים ומפעילים על כל מיני אלגוריתמים רנדומליים, או יוריסטיקה רנדומלית שמנסה לשפר מצב. אנחנו בהתחלה נתחיל עם מה שנקרא חום גבוה. זה איזשהו מצב שיש סיכוי סביר או סיכוי טוב שנעשה קפיצה מאוד גדולה. אז בהתחלה אנחנו מתחילים באיזשהו מצב שאנחנו מטפסים על הרבה גבוהות, או אנחנו, יכול להיות שאם זה, הגבי שלנו זה הפלייסמנט, אולי נעשה קפיצות מאוד גדולות כאלה, כי יש חום גבוה. לאט לאט אנחנו נקרר את האלגוריתם שלנו, אוקיי? וזה אומר שרק נעשה תנועות כלילות. איך הדבר הזה בעצם עובד? אנחנו רואים שיש פה איזשהו פונקציית הסתברות של האם אנחנו ניקח או לא ניקח קפיצה כזאת, וככה מתארים את התנועה של הכבישים, ש-P שווה E של מינוס דלתה E חלקי KT. זה מתאר את זה, ואנחנו נעשה את אותו דבר רק בצורה סימולטיבית עם הפלייסמנט שלנו, וזה נקרא Simulated Annealing. אוקיי? זה נשמע קצת הזוי, בוא נראה את זה בפועל, באלגוריתם שלנו. אז אנחנו נתחיל עם אותו אלגוריתם שדיברנו עליו קודם. בהתחלה נבוא, נזרוק את כל הלגו שלנו על המשטח ונשים אותם איפה שהם נפלו. נעשה פלייסמנט רנדומלי לחלוטין, ומה נעשה? נתפוס שני גייטים ונחליף ביניהם. אוקיי, ונסתכל על מה השינוי שקיבלנו ב-half parameter wavelength, במטריקה שלנו. כמובן שאם זה משתפר, אז אנחנו נקבל את ההחלפה הזאת, והכל בסדר. איפה ה-simulated annealing נכנס? אם בעצם ה-wavelength גדל, אם לא שיפרנו את המצב, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את ה-annealing probability function, p שווה exponent של מינוס דלתה l חלקי t, זה מאוד דומה למינוס דלתה E חלקי KT, כן? אז ה-T הזה זה איזושהי טמפרטורה סימולטיבית, ודלתה L זה השינוי ב-wavelength, אוקיי? אז זה הסתברות שנעשה את השינוי, וזה מאוד תלוי בכמה השינוי היה גרוע, ומה החום. ככל שהחום יותר גבוה, ה-P הזה הוא יותר גבוה. אחרי זה אנחנו נבחר משתנה רנדומלי, בין 0 ל-1 עם דיסטריבוציה יוניפורמית, אוקיי? ואם אנחנו משיגים מצב ש-R קטן מ-P, אוקיי? אז אנחנו פשוט ניקח את הדבר הזה, וזה בעצם אומר שעשינו hill climb. יש הסתברות מסוימת, שככל ש-T הולך וקטן, ההסתברות הזאת הולכת וקטנה, שבעצם אנחנו ניקח החלפה לא טובה. אוקיי? מה זה T הזה? T, שוב פעם, זה הטמפרטורה, טמפרטורה סימולטיבית, אנחנו נתחיל עם T מאוד גבוה, וכל כמה זמן אנחנו נקטין, אתם רואים, if HTPWT decreasing T שווה 0.9T, זה קורה כל מספר איטרציות. אוקיי? כשאני אומר מספר, זה יכול להיות אלפים, מיליונים בכל טמפרטורה, אבל ככל שאנחנו נקטין את T, אז אנחנו חוזרים בעצם לכיוון הרנדום אימפרובמנט אלגוריתם שראינו לפני כן, כי אף פעם כמעט לא ניקח מקרים שדלתה אל גדל. זה נקרא simulating annealing, זה נשמע קצת אוקיי, בסדר,
לא משהו, אז מסתבר שזה ממש ממש טוב. שימו לב, לקחנו דוגמה פשוטה פה של של גריד כזה של 10 על 10, ובכל טמפרטורה יש פה 1000 החלפות, אוקיי? אז מה שאנחנו יכולים לראות, שימו לב, הנילינג זה לכיוון שמאל, ציר X זה טמפרטורה, ציר Y זה מטריקת הוויירלנגת שלנו, אוקיי? אז כשהיינו בטמפרטורה גבוהה, עשינו כל מיני שינויים, ולאט לאט אנחנו פה באזור הזה, כבר הפסקנו יחסית לעשות היל קליימינג, ורק השתפרנו והשתפרנו. מה הדבר הזה עוזר לנו? זה עוזר לנו לפספס את המינימום המקומיים. אם לוקחים כבר דוגמה יותר גדולה, אז יש פה גריד של 100 על 100 עם 250,000 תנועות בכל טמפרטורה, אנחנו רואים שיש גרף S כזה נורא יפה, שהוא מגיע למשהו שהוא ממש מתקרב לאפס. זה לא באמת אפס, זה פשוט סקאלה שלא רואים, אבל זה ממש הצליח להגיע מאוד נמוך. אם ראינו לפני כן ברנדום, זה נתקע באיזה חצי או משהו כזה מהדרך, אוקיי? וכל הגרפים האלה של simulated annealing, זה מאוד מעניין, הם מקבלים את הצורת S הזאת, זאת אומרת, הם לא משתפרים יותר מדי באזור הזה, כי יש הרבה hill climbing שנלקחים בחשבון. רק כשהם מגיעים לאזור הזה, אז הם מתחילים את השיפור הרציני, ואז מגיעים לסטורציה, ובטמפרטורות הנמוכות גם אין המון שיפורים. אוקיי, הרבה מאוד אלגוריתמים משתמשים בסימולייטד אנילינג, ויש שאלה חשובה, האם זה מוצא לנו פתרון אופטימלי, והתשובה היא בהחלט לא. זה לא, אבל זה מצליח לפספס הרבה מהמינימום המקומיים. אוקיי, מה קורה אם אנחנו מריצים את אותו אלגוריתם עוד פעם? זה אלגוריתם רנדומלי, לחלוטין, ולכן נקבל פתרון אחר. ושימו לב, זה נכון לגבי המון דברים שתעשו, אם זה סינתזה, אם זה פלייסמנט, אם זה ראוט, תשמעו. אם אתם מריצים את זה עוד פעם, אלא אם כן, לא היה שום שינוי בתנאי ההתחלה, וגם מי שתכנת האלגוריתם החליט לא לקחת איזשהו סיד, שיש לו איזשהו משהו רנדומלי או תלוי בזמן או משהו כזה, אז אתם תקבלו תשובה אחרת. כן? יכול להיות שתריצו פלייסמנט פעמיים או סינתזה פעמיים, ותקבלו תשובה אחרת, כי באחת הריצות זה נתקע במינימום לוקלי פחות טוב. וזה נכון לגבי הרבה דברים, לשמחתנו לצערנו לפעמים צריך להיות ספייס מנקי ולהריץ הרבה פעמים ולקוות שזה ישתפר. אוקיי, אבל הבולט האחרון פה אומר, זה לא בעצם הדרך שפלייסרים עובדים היום.